אז יש מיליון קולות שתוקפים אותי בתוך הראש ואומרים לי, את חיה בסרט. זאת המציאות שלך. המציאות שלך לא יכולה להשתנות. זה החיים שלך. תתמודדי. די. וכל הקולות האלה מלחיצים אותי ומנמיכים אותי וכבר יורד לי החשק לנסות. אז לפעמים, כשהמציאות נראית לנו לא אפשרית לשינוי, אז אנחנו צריכים משהו אחד. אנחנו צריכים נס. ונס זאת לא מילה גסה. בטח לא בחנוכה, חג הניסים והנפלאות. אני לפניך ולך על כל החסד והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם בני עמי ועם ארצי ועם כל העולם והאדם אשר בראת. ועכשיו בשעת הדלקת נרות חנוכה, שזה שעת עת רצון גדולה, אני מזמינה אותנו להתגעגע עם הלב ועם העיניים, להסתכל על הנרות שרועדים מציפייה ומגעגוע, וכל עין לך תצפה. להקים